היי לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט ההשלמה החילית של חיל החינוך והנוער, מחזור ע"ט. מי לא יצא להתקל במנהל שהיה לוחם, או עם מורה שמספר על הפקודים שלו. אז היום נדבר קצת על התופעה שהתעצמה בשני העשורים האחרונים בארץ ובחו"ל. בישראל זה קרה במיוחד עם הקמתם של מכינות ושנות השירות, שבראשם עומדים אנשי צבא. התופעה היא המעבר של מפקדים ולוחמים לשעבר מקריירה צבאית לקריירה חינוכית. בדרך כלל, אוכלוסיית אנשי הצבא והביטחון פורשים מהתפקידים שלהם בתור מפקדים קרביים ועוברים לתחום החינוך האזרחי מתוך שליחות. אוכלוסיית הפורשים כוללת קצינים בגיל ממוצע 45, פושטים את המדים, פותחים בקריירה חינוכית מתוך תפיסה שהם מתאימים במיוחד לתחום החינוך. הם מגיעים עם ניסיון עשיר בהדרכה, יחסי אנוש, הכשרה ופיקוד. איתנו באולפן יורן קידר, כיום מנהל שלוחת חולית במכינת הנגב ואיש צבא עם רקע עשיר של 25 שנות שירות צבאי וחינוכי. מה שלומך יוראי? בוקר טוב, מצוין, שמח להיות פה. כיף באמת להיות איתך כאן. בוא תספר לנו קצת על עצמך. בן 56, נשוי, 3 ילדים, בן הגדול בן 27, בת הקטנה בת 19, מסיימת היום קורס בחיל חינוך. אני חושב מאז שאני זוכר את עצמי מסתובב סביב דברים שקשורים לחינוך. איפה התחיל השירות הצבאי שלך? התחלתי בצנחנים, בנחל המוצנח, כשזה עוד היה בוורסיה עוד הקודמת, ובעצם את רוב השירות הצבאי שלי עשיתי בצנחנים, מחייל, מ"פ, סמג"ד, בגדוד 101 ובב"ח, ושם בעצם יצאתי קצת החוצה, כבר כסגן אלוף הייתי במג"ד בבה"ד 1, תפקיד ראשון. אחרי זה הייתי 3.5 שנים בתפקיד מבצעי בחטיבת המבצעים, במטכ"ל, בבור מה שנקרא. משם חזרתי לשטח לעוד 2 תפקיד של קצין אג"ם אוגדה, של אוגדה 98, שהיום כולם מכירים אותה מהלחימה בעזה, ואני בעצם באמצע התפקיד שלי הייתי חודשיים בלבנון, מלחמת לבנון השנייה מה שנקרא. ותפקיד אחרון הייתי 5 שנים ראש ענף תורת לחימה. התעסקתי בכל מה שקשור לקרב המשולב, בזרוע היבשה, איך כל האופרציה הזאת עובדת בעצם בלחימה. גם בכתיבת התורות וגם בהטמעה שלהם באימונים ותרגילים. ובעצם שפרשתי, המשכתי במילואים בהתנדבות, ובשנתיים האחרונות אני במחלקת היסטוריה במטכ"ל בעצם. וואו, מרשים. ובחיים האזרחיים, איפה החינוך פוגש אותך? אני חושב שהחינוך פוגש אותי מאז שאני זוכר את עצמי. אני בא מבית של חינוך, אמא שלי הייתה מורה, מחנכת, ניהלה בית ספר יסודי, ובעצם ב-11 שנים האחרונות שלה נפטרה מסרטן לצערי לפני כבר 19 שנה. בעצם הקימה בית ספר לחינוך מיוחד, שקיים עד היום בצפון, שאז הקונספט היה משהו חדשני, שבעצם המטרה הייתה לשלב בני ובנות נוער חזרה במערכות הרגילות. להשתלב בבתי ספר רגילים, להשתלב בשירות צבאי, ובעצם הקונספט הזה היה חדש בארץ, לא היה בתי ספר כאלה, והיה שילוב בעצם של בית ספר לימודי, טיפולי, עם הרבה אלמנטים של אומנות ודברים כאלה. ואני חושב שזה השפיע עליי מאז שאני זוכר את עצמי. בעצם אנחנו 4 אחים, 4תנו בחינוך. אז כנראה שזה מה שנקרא, התפוח לא נפל רחוק מהעץ. לגמרי. במובן הזה. וקצת על המכינה? למכינה בעצם הגעתי לפני 3 שנים. זו השנה השלישית שלי במכינה. אני חושב שזה תמיד השאלה שלי זה לא אם להיות בחינוך, אלא מה התחנות שמתאימות לי, שמאתגרות אותי, שאני חושב שאני יכול להביא את העולם תוכן שלי, ובעצם אני התחלתי בחינוך הרגיל, אני מניח שתכף נדבר על זה, ולפני 3 שנים הרגשתי שזה הזמן לטעום גם את העולמות האלה של החינוך הבלתי פורמלי, ואז הגעתי בעצם למכינה, ומאז אני שמה. יפה. אז אם נחזור כזה קצת אחורה, איפה בעיניך השירות הצבאי השפיע על הרצון שלך ושל רבים אחרים לעסוק דווקא בחינוך? אני חושב שקודם כל החינוך אצלי מתחיל לפני השירות הצבאי, במובן אני חושב שהיכולת בעצם להשפיע ולהביא עולמות תוכן ודברים שאתה מאמין בהם לאנשים זה חינוך. ובעצם זה מאוד השפיע על הדרך שלי בצבא, כבר כשהתגייסתי ידעתי שאני אהיה קצין. כאילו זה היה לי מאוד מאוד ברור שכשאני מתגייס לצבא אני אהיה קצין, לא חשבתי על קריירה צבאית בשלב הזה, אבל זה היה לי ברור, ואני חושב שכל הזמן הסתובבתי סביב איך אני
יכול להביא את העניין הזה של לחנך, של להשפיע, של ללמוד בעצמי מהאנשים שאיתם אני עובד, דרך העולמות של הפיקוד בצבא. אז בעצם החיבור בעיניי בין פיקוד לבין חינוך הוא חיבור ישיר. כאילו, מפקד בצבא זה מחנך והפוך. ככה אני רואה את הקשר. אם כל מפקד הוא מחנך, אתה חושב שכל כל המפקדים שפורשים באיזשהו שלב מהצבא מתאימים לשדרת החינוך? אני חושב שקודם כל לא. אני חושב שזו שאלה הרבה יותר עמוקה ורחבה מהאם... זה לא קשר חד ערכי. אני חושב שדבר ראשון, ברגע שאתה מחנך, זה לא משנה אם אתה מפקד בצבא או מחנך באזרחות, אתה צריך שמידת המחויבות שלך לדבר הזה תהיה אבסולוטית. כאילו, זה מקצוע שאתה כל הזמן בתוכו, אתה נשאב לתוכו, ואם אין לך את המחויבות הזאת או את הרצון הזה, אז זה לא מספיק שיהיה לך את היכולות. ולכן בעיניי זו שאלה הרבה יותר עמוקה. אתה צריך לקבל החלטה בינך לעצמך שאתה רוצה, ואז השאלה אם יש לך את היכולות לזה. אוקיי. מהם השיקולים במעבר מעולם הפיקוד והחינוך הצבאי לעולם החינוך האזרחי? בסוף גם הפן המקצועי, איפה נכנס הכלים שרוכשים מפקדים בצבא, איפה נכנס הפן הכלכלי. בסוף אנחנו יודעים שבמדינה קשה מאוד להיות איש חינוך. אולי יש אחרי הרבה שנים בצבא איזשהו גב שיכול לאפשר את זה, וזה גם איזשהו עניין שחשוב להתייחס אליו. איפה אתה רואה את זה? אני קודם כל שם רגע את הצד הכלכלי בצד, כי אני חושב שאם זה היה שיקול לאנשים כמוני או אחרים, אז הרבה אנשים לא, ואולי הרבה אנשים לא מגיעים לחינוך בגלל השיקול הזה, כי באמת אין קשר בין השכר שאתה מקבל, גם שאני מקבל היום, לבין ההשקעה והיקף העבודה שאני עובד. זה לא מתחבר אחד לשני. אז אני שם את זה רגע בצד, כי אני חושב ומאמין כמוני שמי שמגיע למקום הזה, הדבר הזה הוא משני אצלו. הוא בא הרבה יותר ממקום של אידיאולוגיה וכדומה. אני חושב שהשאלה, הדבר השני ששאלת הוא מאוד רלוונטי. זאת אומרת, אני חושב שקודם כל יש הרבה דמיון בין דברים שאתה עושה בצבא, הרבה דמיון והרבה שוני, אבל במובן של התמודדות עם אנשים, יש הרבה דמיון בין דברים שעשיתי בצבא כמפקד, לבין דברים שאני עושה היום כמנהל או כמחנך באזרחות, ואני כל הזמן, המשימה שלי זה לראות איך אני לוקח את הדברים האלה, אבל לא משתמש בהם באופן ישיר, כי לפעמים אנשים לא מבינים את השפה הזאת, אלא אני צריך לעשות את ההתאמה. אבל אצלי בראש זה מאוד מאוד מתחבר, כי גם אם היו לי דילמות עם צוערים בבה"ד 1 סביב ועדות, או סביב איך לקדם צוערים, או איך להביא אותם, לאתגר אותם, להגיע למקסימום שלהם, אז אותו דילמות יש לי היום עם חניכים במכינה, ואותו דבר היה לי עם תלמידים שלי בי"א י"ב שחינכתי, ופשוט הייתי צריך לעבוד בצורה אחרת, אבל יש דמיון מאוד מאוד רחב בעיניי בדבר הזה. דברים חשובים שנראה לי אנחנו יכולים ללמוד מהם הרבה, בטח מי שמפקד בצבא ועוסק בתחום החינוך הזה, שבסוף מה שאנחנו עוסקים פה ביום יום הוא לא נגמר כאן, ואפשר להמשיך איתו עוד הרבה אחרי. אז בואו נדבר רגע על המעבר עצמו, מהפיקוד, מהצבא, לחינוך באזרחות. איך עושים את המעבר הזה מדמות שהיא פיקודית ללהיות מחנך? התדמית קצת משתנה. אז אני אגיד שלי זו החלטה מאוד פשוטה, זאת אומרת, היה לי די ברור שאני לא ממשיך לעשות את הדברים שעשיתי בצבא באזרחות, והיה לי מאוד טבעי המעבר לחינוך. ובעצם היה לי התלבטות איך אני נכנס לתוך מערכת החינוך, כי הבנתי שזה לא אותו דבר, כאילו אי אפשר לעשות את ההקבלה באופן אוטומטי, והיה לי גם איזושהי הצעה לנהל בית ספר קטן, בית ספר פרטי על ההתחלה, וכשהתלבטתי בדבר הזה זה רק התחדד לי שלמרות שהתקבלתי זה מוקדם מדי, ואני חייב לעשות איזשהו תהליך למידה שלי עם עצמי, לקייל את הראש למערכת החינוך ולהבין מה מתאים יותר ומה מתאים פחות, וחוץ מהסבה, תהליך של הסבה, של תהליך מסודר של הצבא, בעצם החלטתי שאני נכנס למערכת מלמטה. זאת אומרת, נכנס כמורה, נכנס כמחנך, שזה היה לי ברור שזה דבר שאני רוצה מההתחלה לעשות אותו, וככה נכנסתי. פשוט התחלתי בתיכון כמורה, מורה להיסטוריה, מחנך. מהשנה השנייה התחלתי לרכז גם שכבה, ובעצם תוך כדי הדבר הזה למדתי זה עזר לי לקייל את הדברים, ואני אגיד גם הרבה להיעזר באנשים בתוך המערכת, ללמוד מהם ולראות מה מתאים ומה לא מתאים, ולפתח את עצמי ככה, וגיליתי בעצם שהרבה דברים, הרבה דילמות והרבה דיונים שהיו לי ביני לבין עצמי סביב הפיקוד בצבא, מתאימים גם למערכת החינוך. זאת אומרת,
גם אתגרים שהיו לי מול מחנכים או מול מורים בבית ספר, זה דברים שהיו דומים, שהיו לי מול מ"פים שלי נגיד, שונים אבל דומים ברעיון של התלבטויות, ואם אתה צריך לרתום אנשים לעשות את המשימות, אז בצבא אתה צריך לרתום אותם ובאזרחות אתה צריך לרתום אותם. הכלים משתנים, אבל העקרונות נשארים מאוד מאוד דומים, ובעצם פה התפתחתי בתוך המערכת וכל הזמן חיפשתי את האתגר שלי. זאת אומרת, אני חושב שמההתחלה ידעתי שמתי שאני אגיע לניהול, זה היה לי די ברור, אבל סרטטתי בראש תהליך למידה שאמרתי אני מעריך שהוא ייקח לי משהו כמו 5-6 שנים, וזה פחות או יותר מה שהיה. זאת אומרת, אחרי 5 שנים יצאתי לקורס ניהול בעצם, להכשרת מנהלים, ואחרי 6 שנים בחרתי לעבור מבית ספר תיכון לבית ספר יסודי, כי אותי עניין לראות גם את המרחב הזה, שזה מרחב שלא עבדתי בו אף פעם, ואז בעצם נכנסתי לנהל 2 בית ספר יסודי. אחרי בערך 8 חודשים התחילה הקורונה, וזה היה די סיוט, לנהל בית ספר כשאין בעצם תלמידים בבית ספר. אבל עדיין החוויה של ניהול בית ספר יסודי הייתה חוויה אחרת, שונה, מעניינת, כי יש הבדלים עצומים בין נוער לבין ילדים. אבל אני חושב שבסופו של דבר, ועל הבחינה קצת נגעתי, בסופו של דבר אני חושב שיש הרבה דמיון בין הדברים שאתה משתמש בהם כמפקד בצבא לבין הדברים במערכת החינוך, אבל יש גם הבדלים מאוד גדולים. זאת אומרת, מול התלמידים, אז ברור אין לך נגיד כלים חזקים של משמעת, וכמו שיש לך בצבא, אם מישהו לא עושה את מה שאתה צריך, אתה צריך הרבה יותר למצוא את הדרך לרתום את התלמידים ולגרום להם להאמין בך ולהאמין בדרך ולהתחבר אליך, וזה לוקח יותר זמן. וגם עם הצוות, זאת אומרת, זה צוותים שהם לא איתך כל הזמן, זה לא 24/7 יחידה סגורה, אנשים הולכים הביתה, יש להם משפחות, יש להם ילדים. האנרגיה לפעמים יותר נמוכה מהאנרגיה שאתה רואה אצל קצינים או מפקדים בצבא, וזה האתגר, איך בעצם למצוא את השביל בין לשים רף מאוד מאוד גבוה לבין להצליח להביא את האנשים אליו. ולפעמים זה גם לא מצליח, כאילו לא... יש לי גם בראש מקומות שלא הצלחתי, שרציתי ולא הצלחתי להגיע למקומות שרציתי, אז אתה כל הזמן צריך למצוא את האיזון הזה ולהגיע בסופו של דבר למקום שאתה מאמין בו. זה קצת כמו מ"פ, זאת אומרת, אם המסלול הוא 1 שנה וחודשיים שאני הייתי מ"פ, אז אני חושב שאחרי 8 חודשים לקח לי להגיע למקום שרציתי לראות את הפלוגה, ובסוף המסלול לזכות בבוחן פלוגה של חטיבת הצנחנים. זה תהליך, צריך הרבה סבלנות והרבה התמדה בשביל להגיע למקומות שאתה מאמין בהם, גם במערכת החינוך. זה פחות או יותר כאילו על המעבר, אבל אני חושב שההמלצה שלי היא להיכנס מלמטה, לא לחשוב זה שהיית מפקד בצבא, מפקד בכיר, זה אומר שאתה אוטומטית יכול לנהל בית ספר. כי זה דומה, אבל זה שונה לגמרי, וצריך להבין את המערכת הזאת. זה ככה אני חושב, גם בדיעבד. אז באמת חשוב להכיר בשוני הזה, למרות שיש הרבה דמיון, אז לדעת איך עושים באמת את המעבר, כשאנחנו מחזיקים בראש את הניסיון, את מה שעברנו, אבל באים ממקום של למידה, ונכנסים למקום שהוא אחר, שהוא חדש, הכלים הם שונים. אבל הניסיון הוא הכרחי, כאילו, כן, בסוף זה משפיע. נכון, הניסיון הפיקודי מאוד מאוד עזר לי, גם היום הוא עוזר לי כל הזמן. הוא עוזר בהרבה מובנים, הוא עוזר אחד בזה שהתנסית בקבלת החלטות. אני תמיד אומר לעצמי שבסוף חינוך, פיקוד, מנהיגות, התפקיד הכי חשוב שלי זה לקבל החלטות. כאילו, ברגע שקיבלתי את ההחלטה, בשאיפה שהן יהיו נכונות, אבל צריך לקבל החלטות. איפה שלא מקבלים החלטות, הבעיה תמיד תהיה יותר גרועה מאיפה שקיבלת את ההחלטות. וברגע שקיבלת, אז תלך עם ההחלטה שלך קדימה. ותנסה להסביר למה היא חשובה ולמה היא נכונה, ובדרך כלל זה יעבוד. אבל כשאתה נכנס למערכת החינוך שהיא מאוד מאוד שונה, אתה לא יכול לעשות את זה באופן אוטומטי. אתה צריך להבין שאתה משנה את המטריה, ואתה צריך, כמו שאמרתי קודם, לבוא עם ראש פתוח ולא לחשוב שאתה יודע הכל, כי פיקדת על מאות אנשים והיית בקרה ולא משנה, וקיבלת החלטות בלחץ ואז אתה יודע את הכל. כי בסופו של דבר אתה תישאר כמו מפקד שהולך מהר קדימה והוא מסתכל אחורה והוא לא רואה אף אחד. ככה זה קורה, וגם בבית ספר זה קורה. אם אתה רץ מהר מדי קדימה, אתה לא מצליח לרתום את האנשים שלך אליך. אם נתייחס רגע למפקדים צעירים, שהם חוו פיקוד כמה שנים, ואנחנו רואים שהם פחות מגיעים לעולם החינוך באזרחות. איך אפשר להחדיר את זה יותר מוקדם? איך בעצם אפשר בתוך הצבא כבר
להגיע לאיזשהו תהליך שמפקדים יוצאים כאנשי חינוך, להכווין את זה לשם, לדבר על זה? אני חושב שקודם כל מה שמשחק לרעתנו בעניין הזה זה באמת השכר שדיברנו עליו קודם, שאין מה לעשות, באמת, כאילו היום לחיות זה דבר קשה, צריך בסוף להתפרנס, והשכר הוא באמת נמוך, שזה בעיה. אז אני עוזב רגע את מה המדינה עושה ומה צריך לעשות, כי זה לא בידיים שלנו כל כך כרגע, אבל אני חושב שבעיקר להסביר שבעולם שלנו היום ובמציאות שלנו היום, שהיא מציאות מאוד מאוד חומרנית ומאוד אינדיבידואליסטית, הדבר הנכון זה שאנשים טובים ישתלבו במקומות האלה. בחינוך, במערכות הציבוריות, ושאין דרך אחרת, כאילו. זה אולי הדבר בעיניי הכי חשוב שיש לעשות, זה להשפיע במקומות האלה, ושבאמת לנסות קצת לשים את הדברים החומרניים בצד, יש מספיק שנים גם לדבר הזה, ובאמת מי שיש לו את היכולת ואת האמונה שזה הדבר הנכון, לעשות את זה. זה קצת כמו, זה מחזיר אותי לנקודת החלטה שהייתה לי גם בצבא, שכשהייתי סמ"פ, סיימתי, הייתי סמ"פ של הרצי הלוי, שהיום הוא הרמטכ"ל, ובסוף תפקיד סמ"פ לא הייתי סגור על עצמי מה אני רוצה לעשות, ויצאתי לחופשת שחרור, והייתי שבועיים בבית, ולחצו עליי מאוד להיות מ"פ, אבל הבנתי שזה משהו שצריך לבוא מתוכי, ולא בגלל שמישהו לוחץ עליי. איזושהי בעירה פנימית, שגם כן. אולי רק איתה, אם אנחנו מדברים על כל העולם החומרי, אז רק שזה משהו שבאמת מגיע מבפנים, כמו שדיברת, שזה משהו שהגיע מהבית, זה לא רק נכון. מתחיל ביום אחד. נכון, וזה גם לא מספיק שאתה אומר, אוקיי, יש לי את זה, אני גם צריך להבין שאני צריך לעשות פה, להתמיד פה לאורך זמן, ולהיות כל הזמן על רף גבוה של עשייה, גם קשה לי, אני חייב כאילו להיות ברף עשייה גבוה, ולקח לי איזה שבועיים לשבת בבית, ואמרתי שאם אני מאמין שאני יכול לעשות את זה לפחות טוב כמו אנשים אחרים, וגם, ויש לי את הזכות כי רוצים שאני אעשה את זה, אז איך אני בכלל מעז להגיד לא? ואחרי שבועיים חזרתי, התייצבתי במשרד מג"ד שלי ואמרתי לו שאני אשמח לקחת את התפקיד, ומשם בעצם המשכתי את כל הקריירה הצבאית שלי. אז זה קצת כמו בחינוך, כאילו להבין שזה הדבר הנכון לעשות, זה אתגר עצום, אבל זה אולי הדבר הכי חשוב שיש לנו לעשות בעיניי. אני אשמח לשמוע את דעתך, אולי איך אתה רואה את זה, ההשפעה של דווקא העולם הקרבי על החינוך, על הכלים, על איך זה פגש אותך. אז אני חושב שיש הרבה דברים שמתחברים לעולמות האלה של החינוך, כמו שאני ראיתי אותם. אחד, אני אגיד שהקצבים מאוד גבוהים. יש איזה משהו בעולמות של החינוך שאתה כל הזמן בסוג של עשייה של יום ולילה וקצב קבלת החלטות מאוד גבוה, שמאוד דומה למה שאתה נדרש גם כמפקד קרבי או כמפקד בכלל. וגם אני אגיד שיש בזה הרבה מימד של אקסטרים בעבודה החינוכית הזאת, שזה אקסטרים אחר, כן, בסדר? זה לא תרגיל ונשק ולחימה, אבל אתה כל הזמן, בתור מנהל בית ספר זה היה לי ממש ברור שהיו קוראים לי למילואים, אז עשיתי באוגדת עזה, אז אמרתי להם בשלב מסוים, חבר'ה בואו, תקראו לי כשיש מלחמה. יש לי מלחמה כל יום, אנשים מטפסים על הגדרות של הבית ספר, מנסים לברוח, זה באמת כאילו יומיומי, האקסטרים הזה הוא כל הזמן בבית ספר כמחנך, כמנהל, והוא מאוד, במובן הזה הוא דומה למובנים, להקשרים של מפקד קרבי, וגם הדילמות, שכל הזמן מתעסק בדילמות ערכיות של משימות, ואיך אתה מוציא משימות, ואיך אתה מתכנן, ועושה נוהל קרב, זה הרבה במובנים דומה. אני חושב אבל שגם שדות אחרים, שהם לא שדות של מפקדים קרביים, מאפשרים את הדבר הזה. זאת אומרת, אני לא חושב שדווקא זה שבאתי מהעולם שלי כמפקד לוחם, זה אומר שאני באופן ישיר יצליח בעולמות האלה של החינוך והפיקוד. אני חושב שכל מי שיתעסק בשדות של קבלת החלטות, ועבודה עם אנשים, וקשר ומקום של דינמיקות, וקשר בין אישי וכדומה, זה כלים מאוד מאוד קריטיים לעולמות האלה של החינוך, וחניכה והדרכה. אני חושב שאחד הכלים הכי חשובים שלי גם כרכז שכבה וגם כמנהל, וגם היום, זה איך אני מפתח, חונך, מלווה את הצוותים שלי. וזה דברים שהשדות של הפיקוד לפעמים אפילו פחות עושים אותם, כי אתה הרבה יותר, יאללה, פקודות תבור, ודווקא בעולמות שהם פחות עולמות קרביים, אתה הרבה יותר, יש לך את המקום לדבר ולהתלבט ולהדריך ולחנוך, וכדומה, שזה כלים מאוד מאוד חשובים. אז אני חושב שהשילוב הוא בין כל העולמות האלה בעיניי. נשמח לקבל ממך כמה טיפים, דברים שלקחת, דברים שגם קצת נגענו בהם,
אבל איך אנחנו לוקחים את זה מהפיקוד לחינוך באזרחות? אוקיי, אני אגיד שהטיפ הראשון שלי זה לחלום גבוה. אני חושב שכמה שאנחנו שמים את הרף יותר גבוה, זה יותר נכון, ואז השאלה היא איך מגיעים לרף הזה. זאת אומרת, צריך להבין שבין הרף שאנחנו נשים לעצמנו, או לאנשים שלנו, לבין הדרך להגיע אליו, זה לוקח זמן. והטיפ השני שלי בהקשר הזה זה התמדה וסבלנות. כאילו, אם יש משהו שאתה מאמין בו, אז תדבוק בו. ולאט לאט אנשים יתחברו לזה. והצד השני של זה, זה לא להתאהב בתוכנית, כמו שאנחנו אומרים בצבא, ולהגיד שהתוכנית היא חזות הכל. לא, זה לא העניין. כאילו, העניין הוא איך אני מגיע למקומות האלה. אז זה טיפ אחד שהייתי נותן. הטיפ השני אולי זה באמת להחזיק את הקשת של בין הרגליים על הקרקע, ולא לפחד להתעסק גם בדברים שהם זבל, תרתי משמע, ואיך מנקים את השירותים, ושהכיתה נקייה והדברים האלה, לבין איך אני עכשיו רואה תמונה יותר רחבה, איך אני מסתכל קדימה, איך אני רואה את כל המכלול של המשימות שהמסגרת שלי או אני צריך לעמוד בהם. באמת היה מפקד בצבא, אז צריך לחשוב את המחשבה הזאת אם הוא באמת רוצה את הדבר הזה, כי אני חושב שכן להיות מפקד, ולא משנה אם אתה מפקד לוחם או מפקד במערכים אחרים, עצם זה שאתה עובד עם אנשים, עצם זה שאתה נמצא כל הזמן בדילמות, בשאלות האלה של איך נכון לקדם אנשים, איך נכון לפעול, איך נכון להתמודד עם סוגיות מוסריות, ערכיות ואחרות, אתה כבר נמצא בעמדה טובה להיכנס למערכת החינוך. ועכשיו השאלה היא באמת איך אתה עושה את ההתאמה, ואם אתה מוכן באמת, כמו שאמרתי קודם, לקחת על עצמך את המשמעות של להיות באמת 24/7 סביב הדבר הזה. אז זה אולי שאלת בסיס. שאלה השנייה, אני חושב שהיא בעיניי אולי השאלה הכי חשובה שאני שואל את עצמי כל יום, זה כמה אני מוכן להיות גם במקום של מתחנך. זאת אומרת, אני חושב שיש כאן איזשהו מידה של צניעות וענווה, שאם אין לך אותה בתור מחנך, אז עדיף שלא תחנך. זאת אומרת, אם אני לא מוכן כל יום בבוקר שאני מדבר עם תלמידים שלי או עם חניכים שלי להיות במקום שאני לומד גם מהם, אז זה בעיה. איך אני עכשיו רואה תמונה יותר רחבה, איך אני מסתכל קדימה, איך אני רואה את כל המכלול של המשימות שהמסגרת שלי או אני צריך לעמוד בהם, ואיך אני רואה את הפרטים גם בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, איך אני מתייחס לא רק לחבר'ה, נגיד, שהם יותר מתקשים וצורכים את הקשב שלי, אלא גם לאלה שלכאורה יכולים לעבוד לבד, אבל אני צריך לאתגר אותם כי הם החבר'ה המובילים, וכמובן אלה שבאמצע השקופים. צריך להחזיק את כל הקשת הזאת, זה ממש חשוב, ושם אני חושב האתגר, ולסמן לעצמי כל הזמן גם את נקודות העיוורון שלי, את המקומות הם פחות טבעיים לי ואני פחות מגיע אליהם, ולנסות למצוא את האנשים שיכולים לעזור לי לא לפספס את המקומות האלה. אני חושב שעוד דבר מאוד מאוד חשוב, לפחות בעבודה שלי, זה לדעת לעבוד מסודר. אני חושב שזה חשוב מכל מיני היבטים, אבל שניים שבא לי להדגיש, אחד זה באמת שדברים יהיו בשליטה, שדברים לא ייפלו, שמשימות יצליחו, והצד השני שזה נותן הרבה ביטחון. אני חושב שכשאתה עובד בצורה מסודרת, בעיקר כשיש חוסר סדר מסביבך, אתה נותן איזשהו אי של יציבות שמאוד נותן ביטחון לאנשים שמסביבך, וזה יעשה את העבודה. ואולי דבר אחרון, לא יודע אם הוא הכי חשוב, אבל אני ממש חושב שהדבר המרכזי בחינוך, גם כלפי תלמידים, חניכים וגם כלפי הצוותים, זה לתת לאנשים באמת עצמאות ולתת להם קרקע פוריה להתפתח ולצמוח. גם אם זה אומר שאתה סופג טעויות או סופג פספוסים או דברים שאתה אומר, וואי, בראש שלי זה היה צריך להיות ככה, אבל בסוף זה קורה אחרת, כי כשאני נותן לך להוביל משהו, אז אני רוצה שאת תובילי אותו כמו שאת מאמינה שנכון לך, כי אם לא, זה כנראה לא יהיה מספיק טוב, אבל זה אומר שזה כנראה לא יהיה בדיוק כמו שאני רציתי את זה. וברגע שאנשים לאט לאט מבינים שאתה נותן להם את הביטחון ושאתה מאמין בהם, אז בסופו של דבר גם לאט לאט הדברים הולכים ומתקרבים, והתפיסות שלך והדברים שאנשים מביאים הולכים ומתקרבים, וגם אתה לומד וגם הוא לומד, ובסוף זה מגיע כנראה לתוצר היותר טוב. תודה שהגעת ודיברת. תודה למדור טיל על ההקלטה, על העריכה ועל העזרה בכל התהליך הפקה של הפודקאסט. תודה לכם, לשומעים, שהקדשתם מהזמן שלכם, ואנחנו מקוות כאן מההשלמה שלקחתם דבר או שתיים, ושתצאו עם כמה כלים, ותצאו לחנך, תצאו לעשות דברים טובים.